דוגמה 5. עכשיו אני רוצה להראות לכם פעם אחת בנייה של... לא מאוד, אבל כמה שורות טובות. בנייה של בסיס באמצעות הדרך השנייה. זאת אומרת, על ידי הרחבה של קבוצה בלתי תלויה. בניית בסיס על ידי הרחבת קבוצה בלתי תלויה. אז אנחנו רוצים לבנות בסיס ל-R3. נרצה לבנות בסיס ל-R3. בסדר? בסיס זה ספן ובלתי תלוי. אז אמרנו, ראינו שיש שתי שיטות לבנות בסיס. שיטה ראשונה זה להתחיל מקבוצה פורסת ולהוריד וקטורים תלויים, ודרך שנייה זה להתחיל מקבוצה בלתי תלויה ולהרחיב ולהרחיב עד שאי אפשר יותר. מה? כן. ברגע שהגענו לקבוצה בלתי תלויה מקסימלית, זו בסיס. זה היה אחת התכונות שהיו שקולות לבסיס בשיעור קודם. אוקיי. טוב, אז אני מתחיל, ראינו, למדנו, שהווקטור היחיד שהוא תלוי ליניארית אם הוא לבד, הוא וקטור האפס. כל וקטור שהוא לא אפס, אם הוא יהיה לבד, הוא יהיה בלתי תלוי, נכון? אני אומר, נזכור שכל V שונה מאפס, לא, שעבור כל V שונה מאפס, הקבוצה V היא בלתי תלויה. אז נבחר וקטור שונה מאפס כרצוננו. נבחר V ב-R3 שווה ל-1, 2, 3. נבחר וקטור כרצוננו. אני רוצה להרחיב אותו לבסיס, כן. אוקיי. האם אני יכול להוסיף לוקטור הזה עוד וקטור ועדיין הקבוצה תהיה בלתי תלויה? כן, אפשר. הקבוצה הזו עדיין אינה מקסימלית, כי אפשר להוסיף עוד וקטור ועדיין לקבל קבוצה בלתי תלויה. איזה? לדוגמה, 5, 6, 7. רגע, לדוגמה, נוסיף את 5, 6, 7. שנייה, רגע. לדוגמה, נוסיף את 5, 6, 7. הקבוצה 1, 2, 3, 5, 6, 7 עדיין בלתי תלויה. למה? לא, למה היא בלתי תלויה? כי אין פרופורציה ביניהם ומדובר בשני וקטורים. כי אין פרופורציה ביניהם. אין פרופורציה ביניהם ומדובר בשני וקטורים. לא, כי זה יהיה תלוי. אתה רוצה להרחיב את זה בצורה בלתי תלויה. מה ההבדל
לא. אתה רוצה להרחיב כמה שאתה יכול עד שאתה מגיע לקבוצה בלתי תלויה. אוקיי. כן. הלאה. האם, רגע. כרצוננו. V שווה לזה. כן. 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 רגע, שנייה. המקסימום הזה עוד רגע נגיע אליו. שנייה. טוב. עכשיו, הקבוצה הזאת היא עדיין, האם היא בלתי תלויה מקסימלית? לא. אנחנו יכולים להוסיף עוד וקטור, ועדיין הוא יהיה בלתי תלוי. גם קבוצה זו היא עדיין לא בלתי תלויה מקסימלית, כי אפשר להוסיף עוד וקטור, והקבוצה עדיין תישאר בלתי תלויה. לדוגמה, פה כבר צריך להיזהר. אז אני אבחר משהו שמתאים לי. 0, 0, 1. מה? שנייה. לדוגמה, הייתי יכול לבחור גם הרבה אחרים, אבל אני בוחר את זה כדי להיות בטוח. הקבוצה, שזה בלתי תלוי, הקבוצה 1, 2, 3, 5, 6, 7, 0, 0, 1, היא בלתי תלויה. זה לא מספיק. בשתיים זה מספיק. בשניים מספיק לזה פרופורציה. בשלוש אני צריך לדרג. עקרונית הייתי עכשיו רוצה לדרג את זה. אבל לא דירגתי. אני רוצה לחסוך זמן. מדרגים, שמים 3 שורות, מדרגים. עכשיו אני אומר, הקבוצה הזאת היא בלתי תלויה. האם היא בלתי תלויה מקסימלית? זו כבר. שנייה. זו כבר קבוצה בלתי תלויה ליניארית מקסימלית. רגע, שנייה. למה אני טוען שהיא בלתי תלויה ליניארית מקסימלית? אני אתן לכם נימוק בלי קשר כרגע לזה שזה R3. מדוע? נניח נרצה להוסיף ABC, אז אנחנו נקבל מטריצה כזו. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 0, 0, 1, ABC. עכשיו, כיוון שהשלוש שורות הראשונות יהיו מדורגות לגמרי, נכון? כי אנחנו יודעים שהן בלתי תלויות, נוכל לאפס את השורה הרביעית בלי שום בעיה, נכון? זאת אומרת, דירוג יביא אותנו למצב הבא. לכן קיבלנו מה? לכן
קיבלנו תלות. מה? אתם מסכימים איתי ששלושת אלה בלתי תלויים? דירגנו והאחרון להתאפס, קיצור. מה? אם היית מקבל 0 ב-1 1, אם היית יודע שבחרת משהו לא נכון, כי הם תלויים? אם היית מקבל פה באחת השורות האלה 0, הייתי יודע שזו טעות. אבל, כן. אבל עכשיו אני יודע שזה לא. אז אלה בלתי תלויים, אז אני יכול לדרג אותם ל-I. אם אני יכול לדרג ל-I, ה-I הזה יאפס את השורה התחתונה. כי אני אפעיל, אחרי שאני אדרג את השלוש הראשונות, אני אעשה R4 פחות AR1, פחות BR2, פחות CR3, ואני זורם מאפס את השורה האחרונה. אז השורה האחרונה תמיד מתאפסת. לכן קיבלנו תלות. מה זה אומר לי? זה אומר לי שכל הוספה של וקטור גורמת לי לתלות, ולכן הגעתי לקבוצה בלתי תלויה לינארית מקסימלית, ועל פי המשפט שלמדנו, זה אומר שהקבוצה שקיבלתי היא בסיס. על פי... מה? אני אומר, איך אני מראה שהיא מקסימלית? להראות שקבוצה היא בלתי תלויה לינארית מקסימלית זה להראות שכל וקטור שתוסיפי יגרור לך תלות. הנה, ABC. אני עושה הכי כללי שיכול להיות, אני לא יכול להוסיף יותר. נגיד 4, 1, 3. אז השורה הזאת תתאפס. כל וקטור שאני לא אבחר הוא יתאפס. יש לך אחד עם 4 שורות... יש בלי קשר קטע... מה? 4, 1, 3 הוא בכלל, הוא לא כולה בפניו של אף אחד. נכון, אבל עדיין אמרתי שברגע שאין לי יותר משני וקטורים, לא חייב להיות לי פרופורציה מיידית. זה יכול להיות איזשהו צירוף יותר מורכב. זה לא חייב להיות פרופורציה. רק בשני וקטורים תלות שקול לפרופורציה. אין מצב שבו אני, כאילו, אין מצב שבו אני אגדיר יותר משלושה וקטורים? תמיד תהיה לי... אנחנו נראה את זה עוד מעט. עוד רגע אנחנו נראה את זה. ב-4 זה יהיה 4. אנחנו נראה את זה עוד מעט. אז... כן. עוד פעם, לא הבנתי. אני תמיד יכול לעשות את השורה הרביעית באמצעות השורות הקודמות. נו. זה לא... לכל וקטור שאני אציב שם בעצם. נכון. לכן קיבלנו מה? לכן קיבלנו... איך אתה יחדת ישר שהשורה האחרונה תתאפס? עשה דירוג. כאילו יכולתי להגיד שבגלל שנגרר 3 או, זה אנחנו, את השיקול הזה אנחנו עוד מעט נדע. השיקול הזה, אנחנו עוד מעט נכיר אותו. רגע. אז אני אומר, לכן קיבלנו תלות, לכן זה אומר לי שהקבוצה שקיבלנו היא בלתי תלויה לינארית מקסימלית, ולכן בסיס. זהו. קיבלנו אחרי ה-ABC או לפני ה-ABC? הקבוצה שלפני. זאת אומרת, זה בסיס. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1 הוא בסיס ל-R3. כן. אתה יכול להגיע לכל דבר, לכל וקטור. מה? מהספן הזה אתה נכון, יכול להגיע לכל וקטור. נכון. איך אתה מגיע למצב שה-A יותר גדול מה-B? כאילו יש לך את 1 שזה A ו5 שזה A, ו-B זה 2. זה פחות. אוקיי. בסדר?